הסיבה שאנחנו מדברים איתך היום זה כי הגיעו אליכם פניות שאתם גם ביקשתם את עזרתנו במה שקשור לסיוע משפטי שאנשים מעוטי יכולת מקבלים, אמורים לקבל בחינם ממשרד המשפטים, אבל חלקם מתקשים לקבל את הסיוע הזה ובגלל הסיבה שנראתה לנו בהתחלה תמוהה לגמרי, אין להם טלפון סלולרי, תסבירי. בעיקרון שאנחנו מפעילים מרכז זכויות בחדרה, שעובר לסביבה גיאוגרפית מעבר לחדרה, ומגיעים אנשים, ו-95% מהאנשים שמגיעים זכאים לסיוע משפטי מבחינת הקריטריונים הכלכליים, והרבה פעמים זה בעצם מה שאנחנו עושים. סיוע משפטי במה? אנחנו לא מדברים כאן על עבריינים או משהו כזה, זה לא סנגוריה. לא, זה לא סנגוריה, סיוע משפטי זה עזרה במה שנקרא נושאים אזרחיים. אם יש לך חובות, אם יש לך, לא יודעת מה, פנייה, אפילו מול רשויות מדינה הם עוזרים. זה שירות מאוד מאוד חשוב, וזה שירות מאוד טוב של משרד המשפטים. לאנשים שחיים בעוני. וכדי, אתה פונה אליהם בעצם טלפונית, פותח תיק, ואז הם קובעים לך רעיון עם עורך דין שיפגש איתך, זה רעיון כזה שבכלל מחליטים אם מגיע לך או לא מגיע לך. לפי פרמטרים קבועים מן הסתם. אוקיי, ומה הבעיה? הם מבקשים, ואז הם בשלב הזה, שזה מין תשאול טלפוני עם מוקדנים, אז מבקשים מספר טלפון סלולרי, שדרכו בעצם אחר כך במסרון מתאמים מתי יהיה המועד של המפגש הזה. עכשיו, אין המון אנשים, אבל יש אנשים שאפילו טלפון סלולרי אין להם יכולת להחליק. הגיעו אליכם כמה מקרים כאלה. הגיעו לנו כמה מקרים כאלה, כן. עכשיו, לחלק מהאנשים האלה גם אין אף אדם שמספיק קרוב אליהם כדי שהם יוכלו לתת את המספר שלו. אוקיי. כי בדרך כלל זה נפתר בזה שאנחנו נותנים טלפון של מישהו מספיק קרוב, אבל היו שני מקרים של אנשים שלא היה להם מישהו מספיק קרוב. תוכלי באמת לספר לנו מה קרה שם, איך זה התנהל? אז הייתה לנו פונה אחת שגם גרה אומנם בחדרה, אבל יחסית רחוק ממרכז הזכויות, אז לא אנחנו יכולנו לעזור לה. והיא פנתה ואמרה, פנינו בשבילה לסיוע משפטי, והתשובה הייתה בלי טלפון סלולרי, אנחנו לא יכולים לתאם לה מועד. ואז נכנסנו למין בלגן כזה, עכשיו הרווחה שליפתה אותה מהצד השני, אנחנו עובדים יחד איתם, בעצם העובד הסוציאלי המקסים לקח את זה ככה על עצמו, ודאג לה לטלפון סלולרי, השיג לה מכשיר, והלך... הוא רכש מכספו בעצם, העובד הסוציאלי הזה, נכון? כן. מה, מהמיליונים שעובד סוציאלי בישראל מקבל משכורת, הוא הלך וקנה מכשיר סלולרי, אני מניח ברמה הכי בסיסית, אבל עדיין על חשבונו הפרטי, כדי שיוכלו לתקשר איתה. הוא נתן למכשיר שהיה לו וקנה לה את הסים, אני מנחשת מכספו, הוא לא אמר את זה ככה, אבל כך זה נשמע. אוקיי. ובמקרה השני? ובמקרה השני, זה מישהו שגר בפרדס חנה, שזה... שוב קטן ליד חדרה, והוא בעצם, המתנדבת שלנו נתנה את המספר שלה, והוא פעם בשבוע נוסע מפרדס חנה לחדרה, כדי לשאול אותנו אם יש הודעה בשבוע. וואו. עכשיו, כשבעצם אנחנו באים בטענה על פניו מוצדקת, על זה שמוכנים לתקשר רק בסלולרי, כך לפחות הנציגים אמרו להם, אבל מה הדרך תקשורת שהם היו רוצים, או שאפשרית להם, בהיעדר טלפון סלולרי? כדי לקבוע דיונים או פגישות? או דרך מכתב, או שכן יקבעו שאנשים צריכים לחזור אליהם ולבדוק מולם. כשאנחנו מדברים על היעדר טלפון סלולרי, זה גם אומר, הם אנשים בלי מיילים, בלי... לא, מיילים. זה כבר אני קפצתי מעל. לא, אבל טלפון קווי יש להם, למשל? לא. אז זה השאלה, אז בעצם האפשרות היחידה זה דואר? כן. השאלה היחידה זה דואר, והתשובה של סיוע משפטי שאני חייבת להגיד שאין לי ויכוח איתה זה שיש בעיה עם הדואר בישראל. כן, אפשר לסמוך על זה. אבל אופציה אחרת יכולה להיות אולי דרך מחלקות הרווחה, אבל צריך לפתור את זה, אי אפשר להגיד אוקיי, אין לכם מספר טלפון, אז... נכון, זה מה שבטוח, אי אפשר לא לתת שירות משפטי שהבן אדם זכאי לו בדין ולפי מצבו, בגלל שקשה לתקשר איתו, צריך להיות יצירתיים ולהתאמץ משני הצדדים כדי למצוא פתרון, ולפחות בשני המקרים האלה שהגיעו אלייך, זה לא מה שקרה. נכון,
נכון. אוקיי. Okay. רואי תשמעי איתנו את התגובה של משרד המשפטים ותוכלי להתייחס אליה. הם אומרים לנו כך, ההתקשרות עם כל מבקש לסיוע נעשית באמצעות הדואר כברירת מחדל, ובנוסף על מנת לצמצם ולקצר את זמני הטיפול נשלחים מסרונים. כל מי שאין ברשותו מכשיר סלולרי, ההתקשרות עמו נעשית באמצעות טלפון קווי, אם יש ברשותו כזה, ובכל מקרה נשלחות גם הודעות באמצעות שירות הדואר, ואף בכל דרך נוספת שעשויה לסייע לקדם את ענייניו של המבקש. אין ולא הייתה כל הנחיה להתנות את הסיוע הניתן לאזרחים בהחזקת מכשיר סלולרי. כלומר, הם אומרים בעצם זה אי-הבנה, נכון, אם אנחנו מבינים נכון, זה לא בסדר. רגע, סליחה, באמת, יש המשך לתגובה, סליחה. באשר למקרים שהוזכרו מבדיקה שביצענו בעקבות פנייתכם, עולה כי בשני המקרים צוין על ידי נציג המוקד הטלפוני, כי רצוי לעדכן מספר טלפון אם ישנו כזה, לצורך קבלת מסרון על עדכונים בתיק, וכן למקרה ותידרש יצירת קשר טלפוני, עם זאת, בניגוד לנטען, בשיחות הנ"ל, לא נאמר שאין אפשרות לפתוח תיק בסיוע המשפטי ללא מספר טלפון. אם כך הובן על ידי המבקשים, הרי שמדובר באי הבנה ואנו מצרים על כך. הם אומרים, אם זה נאמר או אם כך הובן, זה אי הבנה, זו לא המדיניות, זה לא הכלל, זה לא המורכות. הם אומרים, אנחנו משתמשים בדואר. ככה הם אומרים. האם המבקשים האלה קיבלו איזשהו מכתב מהסיוע המשפטי כדי שנוכל לתקף את התשובה הזו של משרד המשפטים? אני לא יודעת המכתב שהגיע, לפחות. לגבי אחת מהם, אנחנו שוב מתקשים להיות איתה בקשר, כי לא על הטלפון, אז אני לא רוצה לענות לך, אבל אנחנו נסיע עכשיו דרך הרווחה לאתר אותה מחדש, ואם לא, אז אנחנו הולכים ודופקים בדלת. לגבי הבן אדם השני, אני בטוחה שלא קיבל מכתב, כי כל מכתב שהוא מקבל בעברית הוא בא כדי שנקריא לו, ואני לא ראיתי שום מכתב שהוא קיבל. הוא כן קיבל את המידע דרך המסרונים, כי הוא מגיע אלינו, והמסרונים הגיעו למתנדבת שלנו. בעצם דרך אשת קשר, כן. כן. אוקיי, אני רוצה להגיד, כן. אני רוצה להגיד שהשבוע נפתח תיק בלי טלפון. אוקיי, אז חדשות טובות. אם הייתה אי הבנה היא שלי, כי אני ניהלתי את השיחות האלה, שזה מצמצם את הסיכוי שמדובר באי הבנה. אני מאוד שמחה שהשבוע כבר קיבלנו יחד אחר. יפה מאוד. אז קודם כל אנחנו שמחים שמשרד המשפטים אומר שזה אי הבנה וזה לא מדיניות, וכמובן זה עומד למבחן מכאן ועלה, ורק נגיד לסיום העניין הזה, שעצם השירות כאמור הוא שירות מבורך וראוי וחשוב מאוד ומצוין שנותן משרד המשפטים לאוכלוסיות הכי זקוקות במדינה, וזה גם חשוב להגיד. הרב עידית לב מרבנים לזכויות אדם, תמשיכו את העבודה החשובה שאתם עושים. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. משה, מה שלומך?